נזכרתי בסיפור קורע לכבוד חג הפורים. פעם באיזה קיץ ישבנו מעוז, אני ויקיר ג'רבי. אז יקיר ג'רבי סיפר לנו שזה פורים אחד, כשהם היו באיזה כיתה ד', אז מתן טריף היה איתו בכיתה. מתן טריף היה איתו בכיתה, וזה יום אחד הם באו לבית ספר, וזה היה בימים של פורים כזה. עכשיו, תמיד בפורים הילדים לפעמים מבולבלים, לא יודעים מתי היום של התחפושות עצמו. אז הוא סיפר שמתן טריף הגיע לבית ספר, והם ככה הגיעו בהפסקה וזה, ואז פתאום אחות של מתן טריף הקטנה באה מחופשת לליצן, וזה לא היה היום של התחפושות. אז היא אמרה לו, אז יקיר מספר שהיא באה ואמרה למתן, מתן, מה לא פורים היום? אז מתן אמר לה, מה את רוצה?